היי, רציתי לתת לכם טיפ מאוד חשוב על הנושא של איך לצאת מהבלגן בבית. בעצם כל בלגן נוצר מכיוון שאנחנו לא באמת סיימנו את הפעילות לגבי הדבר הזה. למשל, קחו את העובדה הזאת, אתם עולים על הרכב בשביל לנסוע לאנשהו, נכון? אתם עולים, נוסעים, מגיעים למקום ויורדים מהרכב, אתם לא נשארים ברכב, או למשל חוזרים הביתה, אתם נוסעים ברכב, מגיעים הביתה, יורדים מהרכב, אתם לא נשארים ופועלים בתוך הרכב. זה בעצם נקרא מחזור פעולה. אנחנו מתחילים את המחזור פעולה, משנים את הפעילות בדבר הזה ומסיימים. אני, למשל, שאני קמה בבוקר, סיימתי לישון, נכון? ישנתי כל הלילה במיטה, התהפכתי, הסתובבתי והכל בתוך המיטה, קמתי בבוקר, סיימתי לישון, אני מאווררת את המיטה, את המצעים, ואז מסדרת את השמיכה או שמה כיסוי מיטה. זה בעצם פעילות שסיימתי, סיימתי לישון, ועכשיו אני מתחילה פעילות אחרת, פעילות של היום העבודה, של הפרודקשן שלי, של כל מה שאני רוצה לעשות. עשיתי קניות, הלכתי לסופר, בחרתי את כל מה שרציתי, לקחתי את השקיות הביתה, לא השארתי אותם על הרצפה או על השולחן. זה בעצם לא לסיים את המחזור פעולה לגבי הקניות. מה שאני עושה, אני מפזרת את כל הדברים למקום, כל דבר למקום שזה מיועד. דברים למקלחת, עולים למעלה למקלחת, דברים למטבח, נכנסים לארון הדברים היבשים, ודברים למקרר. אז זה בעצם מחזור פעולה שהתחלתי אותו בקניות, עשיתי שינוי, נסעתי עם הקניות הביתה, הבאתי את הדברים הביתה, ואז סידרתי וסיימתי את המחזור פעולה הזה של קניות. מה בעצם נוצר מזה? סדר. כי לא הפסקתי את המחזור פעולה באמצע, פשוט התחלתי, שיניתי וסיימתי. אז זה טיפ שאני נותנת לכם, בעצם כל פעולה שאתם מתחילים, תסיימו אותה. ואם זה משהו של פעילות מאוד רבה, אז כן, יש תת פעילות, כאילו אתם מחלקים את זה לחלקים קטנים, אבל חלקים שמביאים להתקדמות של הפעילות הזאת. אז זה הטיפ שלי, גלית המסדרת, שיהיה לכם יום מקסים.